ואם הילדים רוצים ללמוד קצת יותר על איך שאנחנו נראים בתפוצות, אז הורים, יש עוד רק כמה ימים עד סוף החופש הגדול, אבל הנה הצעה למשהו שאפשר לעשות ביומיים הקרובים, פעילות יוצאת דופן, יש אפילו ממליצות. זה המשרד שאחראי על הקשרים הדיפלומטיים של ישראל. אני באתי לפה כדי ללמוד עוד, ובינתיים לפי מה שראיתי אני מתלהבת. אז המשרד הזה שאחראי על הקשרים הדיפלומטיים של ישראל זה כמובן משרד החוץ, והוא פותח את שערה ונותן לילדים להריש קצת איך זה, להיות בקשר עם העולם, לנהל למשברים. יש למשל סיור עם משקפי תלת מימד שהילדים לומדים בו על פעילויות דיפלומטיות, חידוני טריוויה, אפשר גם להצטלם. אפשר אפילו לעשות סיבוב בחדר המתנות שמעניקים מנהיגי העולם שמגיעים לארץ, רק להיזהר לא לצאת משם עם משהו, כן? אפילו לפגוש את סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי שמלווה את הסיירים והסיירות הקטנטנים, ומי יודע, אולי השגריר או השגרירה הבאים יוולדו שם, זה קורה עד שלישי. עוד משהו לעשות בחופש הזה? למה לא? אזהרת פייק ניוז.